בצהריים קיבלו אנשי המחאה חיזוק מפתיע במיוחד ממנכ״ל מועצת יש"ע. הוא בא למאהל והביע תמיכה במאבקם. הרבה גופים לאומיים יגיעו כדי לצעוד וכדי בעצם להביע את ההזדהות עם הצורך האמיתי שקיים פה בכל עם ישראל משני צידי הקו הירוק. אנחנו כמובן מקבלים אותם בברכה, אנחנו שמחים שהם רואים את המאבק כמאבק צודק ומבורך. אנחנו מאוד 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 מקווים שהקו הלא אלים והשקט יחסית של ההתנהלות הזו עד כאן, של המאבק, תמשך גם מחר. ארגוני ימין כמו ישראל שלי, בני עקיבא ואם תרצו, יצעדו מחר בשדרות רוטשילד. הם טוענים כי הם אינם מעוניינים להפיל את ראש הממשלה, אבל חושבים שיש בעיה חמורה בחברה הישראלית. דרישה להוריד את יוקר המחיה בארץ, אנחנו ארגנו רשימה של למעלה מ-20, של עשרות מוצרים שהם מוצרי יסוד, שאנחנו קוראים להוריד אותם ב-20%. ולא רק ארגוני הימין מצטרפים היום, גם העל ראשון של העדה הדרוזית בחורפש. מרבית התושבים חיילי צהל בדימוס שאין להם קורת גג. הכיסא של המנהיגות הדרוזית בוער, הכיסא גם של המנהיגות.